תראו את החתול צ'יקו. זה, אני אפשר להגיד עליו שהוא כמו ומפייר. איזה יפה הוא, איזה מנהיג. הוא לא בורח, הוא... פשוט יפה. אתה יודע מה היופי בו? הוא אצילי. מנהיג גדול, זה לא מנהיג שנוסע לחול כל שני וחמישי, לחוץ ידיים לאנשים, מה נשמע, זה. מנהיג גדול, זה קודם כל דואג של העם שלו יהיה טוב. אכפת לו מהעם שלו. אני בכלל חושב שכל הסיפור של השואה קרה לא בגלל המציונות של הגרמנים, לא בגלל שהם האמינו בישו והם אמרו שישו הוא הצלב קרע שלהם, שהיהודים כאילו הרגו את ישו, לא בגלל זה. השואה קרתה רק בגלל דבר אחד, הגרמנים הם באמת מצוינים, הגרמנים הם באמת אנשים מאוד מאוד פרקטיים. תראו את מרצדס, תראו את אאודי, פולקסווגן, פורשה, הם באמת מצוינים. המצוינות שלהם הפריעה, פשוט הפריעה לזה שיהיה עוד עם לידם. הם עשו את השואה לא בגלל ישו, הם עשו את השואה לא בגלל מלחמת העולם הראשונה שהם הפסידו בה. הם עשו את השואה בגלל שלא איתים להם שיהיה עם שיתנסה מעליהם, שזה היה יהודים. אני לפי דעתי חושב שהמשפט הזה, ברוך שלא עשה ניגוע, זה משפט מפגר. ברוך שעשה אני. כל בריאה בעולם זה פלא עד שבן אדם נוצר בכלל. כמה זרע נשפח לבטלה, כמה ילדים לא מגיעים לעולם. ועדיין היהודים ממשיכים להתעלם מרונן מחפודה. אבל בורא עולם לא מתעלם מרונן מחפודה. צ'יקו! רונן מחפודה עוד מעט הולך להקים את מפלגת שמור. ביבי! תתחיל להרוז מזוודות גם במשרד ראש הממשלה.